הדבר הכי מיוחד בטנזניה בעיניי זה השילוב הזה בין תרבות לנופים, למפגש בלתי אמצעים, כל כך הרבה בעלי חיים ודברים מאוד מיוחדים שאפשר לעשות את זה רק בטנזניה. מעבר לזה, יש גם את כל האפקט הזה של לבקר ביבשת חדשה להרבה אנשים, יבשת אפריקה. משהו שמאוד ייחודי בטנזניה, אולי גם באפריקה, זו החוויה האנתרופולוגית. מפגש עם שבטים, שבטים מאוד אותנטיים, מאוד מיוחדים, מאוד צבעוניים. משהו שאולי אין באף יעד אחר בעולם. נקודת מבט חדשה ומאוד ייחודית, שהיא לא רק עליהם, אלא זווית מאוד חדשה, גם על עצמנו. אם הייתי צריך לתאר את טנזניה במילה אחת, אז זה היה שתי מילים, וזה היה אקונה מטאטה. אין בעיות, גם אם הבית עשוי מבוץ, וגם אם אין חשמל, ואין מים, והכל ככה בעייתי בחיים של המקומיים, עדיין תמיד יהיה חיוך על הפנים, אין בעיות, חוגגים את החיים. חמש האטרקציות הכי חשובות בטנזניה, אז שמורת הסרנגטי, שהיא ענקית ופייפייה ומוכרת, עם כל כך הרבה בעלי חיים, כל כך הרבה נופים מפייפיים. עוד שמורה, נגורונגורו, גם היא ככה מקבילה לסרנגטי, מעין קלדרה או מכתש ענק, גם מפייפה מעין כמוהו, עם כל כך הרבה מינים וזנים של בעלי חיים. שמורה שלישית, זו שמורת הרנגירי, שם יש מפגש ממש מטרים ספורים מהפיל האפריקאי, בכמויות אדירות, וגם מצי הבאובאב העתיקים והענקים. מפגש עם שבט המסאי, שבט אותנטי, מאוד מיוחד, מאוד פוטוגני, ככה מלמד הרבה על התרבות השבטית האפריקאית. והאטרקציה חמישית זה מטעי הקפה כמובן. טנזניה מאוד מפורסמת במטעי הקפה שלה, אז ככה מוסיפים גם קצת טעמים וארומה לטיול. העונה המומלצת ביותר לטנזניה היא כל חודש או כל עונה וההפתעות שלה. יש את העונה הגשומה, שבה בעלי החיים ככה מתפזרים והכל הופך לירוק ויפהפה. ויש את העונה היבשה, שבה הכל הופך ככה ליבש ומעניין, ויש את מאגרי המים שכל הבעלי חיים מגיעים אליהם. העשב קצת יותר נמוך, אז יותר קל לראות את בעלי החיים. הטיול הזה מתאים לכולם, אין בן אדם שלא היה בגן חיות למשל, ולא התלהב, אם זה כילד, אם זה כמבוגר. המפגש הזה עם בעלי חיים הוא משהו שמשותף ל... כל בני האנוש. יש אנשים שקצת יותר מתעניינים בבעלי חיים, בנשנות ג'אוגרפיק, בחוויית ספארי אותנטית, לראות אותה מקרוב ולגעת בדבר האמיתי. מבחינת גילאים זה מתאים לכולם. אפשר להתחיל את הטיול הזה מגילאים של 7 או 8 ועד אינסוף. בגלל הנוחיות של הג'יפ כל היום, שיושבים בכיף, נינוחים, אז אין בעיה כמעט עם כל גיל. טנזניה זה יעד שמאוד מומלץ לצאת אליו עם מדריך, שפחות מאפשר להגיע אליו באופן עצמאי. בכל מקרה, הכניסה לשמורות היא רק עם רכב מסודר, רק עם מדריך מקומי או לא מקומי, אבל אין אף ברירה אחרת. וכשיש מדריך, בטח ובטח גם ישראלי, אז כל העניין הזה של בעלי החיים והתרבות המקומית תופס עוד גוון מאוד מעניין, כי אז מתחילים להבין גם את מה שרואים. הטיפ הכי גדול שהייתי נותן זה לבוא בראש פתוח ולהתכונן לבקר ביבשת הכי מיוחדת שיש. נקודה מעניינת זה שהמילה ספארי, שבאה במקור מסואילית, היא בעצם מתארת טיול, ספארי זה טיול. אנחנו לקחנו את זה להקשר של בעלי חיים, אז אני באמת צריך לזוז, אז שיהיה לכם ספארי נעימה.